נמצאים היום בשיעור ג' על עניין של כעסים. נכון, מי לא רוצה לכעוס? ודרך אגב, מי שראה מסילת ישרים, אז הוא מדבר שם על כעס, הוא מדבר, מביא את פרקי אבות. נוח לכעוס, והכי קשה, הכי קשה זה נוח לכעוס וקשה לרצות. זה הכי קשה. אומרים בעברית פתיל קצר, נכון? אם יש לך דינמיט ויש לך פתיל קצר, כשאתה מדליק אותו, התפוצץ לו ביד. כי זה רק נדלק, זה כבר התפוצץ. זה פתיל קצר, זה נקרא. אז יש, זה, אחרי שכועס ורותח, לך תרגיע אותו עכשיו. ייקח יום, יומיים, שבוע, חודש, שנה, ויש אחד שכל החיים הוא יכעס עליך. כל החיים. מה הדוגמה השנייה? קל לכעוס וקשה לרצות. וקשה לרצות, זה הכי קשה, יפה מאוד. ואיך, כמה זמן לוקח לו להירגע? 50 שנה. 50 שנה לוקח לו להירגע. או חודש, חודשיים, זה גם הרבה בתוך בית. בתוך בית גם שעתיים זה הרבה. אם האישה לא יכולה להתקרב אליו שעתיים, זה כבר מצב לא טוב. בסדר? אחר כך השלב הבא מה זה? קל לכעוס וקל לרצות. עדיין עם הפתיל קצר, אבל אתה גם יכול להרגיע אותו מהר. מה הדרגה השלישית? קשה לכעוס וקשה לרצות. אתה לא יכול, אין לו פתיל קצר. אתה צריך, יושב לו יום, מעצבן, מעצבן, מעצבן. בסוף מתפוצץ, אבל כשמתפוצץ הלך עליך, אל תהיה ברדיו של כמה קילומטרים, אל תעמוד שם. אל תעמוד, במרחק כמה קילומטרים מסוכן. סרט אדום של המשטרה לא יתקרב לאזור. נכון? והדרגה האחרונה, קשה לכעוס וקל לרצות. את המסילת ישרים מה אומר? על הבן אדם הזה העולם עומד. על זה, עליו נאמר, תולה ארץ על בלימה. למה? אין הארץ על כזה, כתוב, השמחים עולבים ועלי מעלה ונעלה, נעלבים ואינם עולבים, שחיומים חרפתם ואינם ישיבים, השמחים בייסורים, עליהם כתוב אומר, הוא אהבה וקיטט השמש בגבורתו. מה השמש לא קיטרה, כשהירח קיטרגה אמרה, מה, שני מלכים? השמש לא אמרה כלום, ישבה בשקט. אז הוא אומר, אז זה כמו הבן אדם הזה, כמו יוצא את השמש בגבורתו. אדם המסילת ישרים אומר, על זה הבן אדם הזה, אתה מראה, מה אמרנו, מה היה אצלו? קשה לכעוס ונוח לרצות. אבל בכל זאת, יש לו את הכעס, נכון? קשה לכעוס, אבל אפשר להכעיס אותו. ייקח זמן, בסוף הוא יכעס. אז מה טוב בזה? למה המסילת ישרים אומר שהתולה ארץ על בלימה נאמר על הבן אדם הזה? כי זה ככה, טבע בני אדם, שבסוף הוא התעורר, מה לעשות? כמו בני אדם, טבע בני אדם שמעצבנים, איך אומרים? רוקדים על העצבים. רוקדים על העצבים, מעצבנים. כמה הוא יכול לסבול? בסוף הוא התפוצץ. אבל תראה, הוא נרגע טיק-טק. מה כמה נרגע טיק-טק? הוא מיד קלט שזה לא בסדר. כל הכועס, כאילו עובד עבודה זרה. הוא נזכר בכל מאמרי חז"ל שדיברו על זה. ומיד במקום הוא עצר את עצמו ולא עשה כלום. לא אמר מילה. לא צעק, לא שבר, לא אמר אפילו, לא אמר כלום לצד השני. בפנים הוא התעורר ומיד הוא חיבה את זה. קשה לכעוס ונוח לרצות. אז זה טוב, הוא תולה ארץ על בלימה. זה הדרגה שצריכים לשאוף אליה בשלב ראשון. אבל מה אומר המסילת ישרים? השלב הבא יותר גבוה מזה, לא כולם יכולים לעמוד בזה. זה דרגה של הלל, שאפילו לא היה מרגיש שמכעיסים אותו. שמכעיסים, והוא לא מרגיש בכלל. אפילו בפנים לא מתעורר. זאת אומרת, מה יוצא מכאן? כשאדם בא לו, מרגיש הרגשה שפגעו בי ובא לו לכעוס, הוא חביבי תשלוט, זה בסדר. אבל שידע שעדיין הכעס, הזרע נמצא אצלו. מה זה אומר? זה אומר שהיום אני לא כעסתי, היום לא התפוצצתי, היום לא שברתי כלום, לא אמרתי כלום, אשתי לא הרגישה אפילו שאני כעסתי. אבל כיוון שזה קיים בפנים בפוטנציאל, ייתכן מאוד שזה יתפתח בעתיד, זה יגדל. כיוון שאני לא גמרתי איתו. כיוון שלא גמרתי עם זה, אז זה עלול להתעורר. אמרנו את זה בהדרשה בשבת, שמה פוסק הרמב״ם? שבכל המידות צריך ללכת, בזמן התיקון, צריך ללכת
הצד השני, אבל אחר כך צריך להביא לאמצע. נכון? אמרנו נייר. נייר שאתה מקבל, עקום, אם אתה רוצה לתקן אותו, מה אתה עושה? אם תביא אותו לאמצע, הוא תמיד ילך לצד הזה. אלא מה תעשה? תיקח אותו לצד השני, ואז תביא אותו לאמצע. אבל תמיד מה תעשה אחר כך עכשיו? תהיה באמצע. לא יותר מדי נדיב ולא יותר מדי קמצן. לא רץ מדי, לא זריז מדי ולא עצלן. תלך באמצע, תלך כמו אדם שהולך לעסקה. אבל במידת הכעס, במידת הגאווה, שני דברים האלה, כתב הרמב״ם, שזה צריך ללכת להיות קיצוני. כעסן, אל תכעס אף פעם. לשם שמיים, גם זה אין היתר לכעוס לשם שמיים אפילו פעם אחת. מה שכתוב, כעס הפנים ולא כעס הלב, זה מותר. גם זה לא הרבה, דיברנו על זה בשבת, כי כמה שאדם אחרי הפעולות נמשכים הלבבות, כמו שאומר רבנו בחיי, שאחרי הפעולות נמשכים הלבבות, יעשה פעם אחת הצגה של כועס, ופעם שנייה הצגה של כועס, ופעם שלישית, ורביעית, וחמישית, ועשרת, וזה חוזר על עצמו כל יום, כל יום, כל יום משתמש בכלי נשק הזה יותר מדי, זה נהפך להיות הרגל, זה כבר משפיע על הלב, הוא כועס באמת כבר. אסור לעשות את זה. פעם בכמה שבועות עשה, פעם בשבוע, פעם בחודש, כעס הפנים ולא כעס הלב, בסדר. אבל לא כל יום כמה פעמים, עשרות פעמים ביום, זה כבר לא שווה. איבד את האפקטיות שלו, וגם זה משפיע על הפנימיות. מה זה הגדרה של כעס, מיכל? מה זה? אה? אום כעס, כעס. מה זה הגדרה של הכעס? בן אדם שובר דברים זה כעס, בן אדם... לא, אפילו מתעורר בפנים. מרגיש כפדה? מרגיש שאני מקפיד על מישהו? התעורר בי כעס. זה כבר כעס? כי זה כבר כעס, זה כבר הנבטים של הכעס. מה הגדרה של זה? בן אדם מעביד את השתונות, כבר לא מיושב בדעת, או... כתוב, אדם ניכר בכעסו, כיסו בכעסו, נכון? אדם בשעת כעס, הוא לא, הדעה כבר לא מושלת בו, הוא יעשה דברים לא לפי ההיגיון. השכל כבר לא יעבור. הוא יעשה דברים שאם היית שואל אותו מתי שהוא לא כעס, הוא לא היה אומר דבר כזה. שואל אותו מה ההיגיון בזה? הוא אומר לך, זה לא הגיוני. הוא יעצמו יעשה את זה בשעת כעסו. כמו שאדם יעשה בשעת השתייה, מאבד את השפיות שלו, באותו רגע. כיסו, כוסו, כעסו, נכון? אז מה שעושה כשפוגעים לו בכיס, מה קורה כשפוגעים לו במה שהוא שותה, מה קורה? מאבד את הדעת. כעס זה אדם שמאבד את הדעת, אותו רגע. בסדר? אז זה עניינים של כעס. נכון, יש את הדרגות הגבוהות שזה שבירה ודברים, ויש את הדרגות, נכון, זה מקפיד בלב, וגם לזה יכול, הרי אדם שמקפיד בלב, למעשה, מה זה הקפדה בלב? התעורר בי כעס, ואני... אם אני התגברתי על זה ואמרתי לא נורא, והוא בן אדם והוא טעה ואני סולח לו ואני זורם איתו ואני יכול לחבק אותו ואני יכול לרקוד איתו ואני יכול לאכול איתו עכשיו ביחד, אז זה בסדר גמור. אבל ברגע שאני רק מדחיק את הכעס, אל תתעורר, שב פה בשקט, זה לא טוב, זה לא בריא, למדתי ספרי מוסר ויראת שמיים, שב פה, כשאני פוגע, אל תצא החוצה, אל תכעס, אל תצא, לא, אסור לכעוס, אבל אני דוחק את זה בפנים, דוחף את זה, אבל כלפי חוץ, אני כבר לא, אני כבר עדיין פה, יש לי שנאה כלפי האיש הזה, אני לא מסוגל לשבת איתו, לא מסוגל לאכול איתו, אני כבר, גם כשאני מדבר איתו דברי צחוקים, זה רק חיצוני, אני מפנימיות לא מחובה אליו, אז אני כבר לא, זה לא עבודה על המידות, זה... אצל פרויד זה נקרא הדחקה. וזה יותר מסוכן. יותר מסוכן. זה הדחקה, זה תלוי הדחקה פעם, פעמיים, שלוש, וכל פעם, פעם איתו, פעמים הוא מתחיל לדחוק, ועד שזה קפיץ, מכתב אליהו אומר, זה כמו קפיץ, שאדם דוחף, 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 ויום אחד יתפוצץ לו בגדול עליו. על עצמו. אז זה נקרא מנגנון הגנה. למה אני אומר מנגנון הגנה? הבורא עולם יצר אצלנו מנגנונים שאנחנו נוכל להגן על עצמנו מפני כל מיני הרגשות לא טובות. הרגשות לא טובות, לא טובות, נותנת לו, אנחנו מחפשים ביטחון. האדם רוצה ביטחון בפירמידה של מסלו, זה, הנה פנחס מכיר את מסלו. פנחס, מה אמר מסלו? מה ביטחון? האדם צריך ביטחון, נכון? זה בבסיס הפירמידה של מסלו. ביטחון. מתי האדם מרגיש ביטחון? שאין לו רגשות אשמה, רגשות חרטה, שכל מיני רגשות לא טובים מציפים אותו, אז הוא לא מרגיש ביטחון שיש רגשות לא שליליים. אז בגוף, הבורא יצר מנגנון בתוך הגוף שמגן עלינו מפני הרגשות הלא טובות, שהמנגנונים האלה נקראים מנגנוני הגנה, שיש מנגנון של הדחקה, ויש מנגנון של השלכה, ויש מנגנון של העברה, התקה, סימביוזה, יש כל מיני מנגנונים. יש כל מיני שמות של מנגנונים יש. אז איך זה הגנה אם זה לא טוב בסוף? אם זה הגנה כל עוד זה, אותו רגע אני... קודם כל אני מגן על עצמי, קודם אני דוחק אותו. אבל אם אני אעשה עיבוד, אני אעלה אותו אחר כך, אני אציף אותו, ואני אעשה איתו עבודה, אז אני אתקן אותו. באותו רגע עכשיו אני כרגע מרגיש סכנה. אז מה אני עושה שאני מרגיש סכנה? אני אין לי כרגע, בורא עולם יצר מנגנון שמה אני עושה? אני מגן על עצמי מבחינה בריאותית, נפשית, אני מרגיש סכנה עכשיו, שבן אדם הזה הוא מהווה עליי סכנה, אני מרגיש הרגשה לא טובה, זה עושה לי לא טוב. מנגנון.
דוחק. כרגע יצא בצד, סוגר אותו בכלא, נועם. כרגע אני מרגיש טוב, נכון? אבל הוא נמצא שם. אני, אם אני אלך לישב עכשיו ללמד מוסר, ואני אעבוד על עצמי, ואני אעבד את זה, אני יוצא אותו, בוא בוצא החוצה, תוציא מהכלא, מי אתה? מה אתה? בוא נדבר איתך, מי אתה? בוא נעבוד עם השבוי, נוציא אותו החוצה ונעבוד עליו. אני אעבד את זה, אז אני אתקן את זה. אני יוצא את זה החוצה. לזה קוראים הצפה. הצפה של הבן אדם, זה כמו אמרנו שאנחנו זוכרים, מי שמפחד מכלבים, מה עושים לו? כדי שהוא יתגבר על כלבים, מה עושים? צריכים לחשוף אותו לכלבים. לא, שב שב פה, יש בכלבים, תיכנס לאוטו, תיכנס לבית, אל תצא. אנחנו מגבירים את הפחד שלו מהכלבים. אנחנו לא מתקנים אותו. אלא צריכים הצפה, רק בעל מקצוע שעשה את זה, כמובן. בדרגה, התחלנו, אמרנו, עושים סקאלה מ-1 עד 10, ואז אנחנו חושפים אותו בפני הדרגה הנמוכה של הכלב. מה הדרגה הנמוכה של הכלב שהוא מפחד? הדרגה הכי נמוכה, שכלב נמצא בתוך בית, וקשור, ועם 10 שרשראות, והוא נובח, ואני נמצא מרחק קילומטר, וגם גורם לי איזה פחד, אבל זה פחד ב-10%, ב-5%, נכון? אבל אם הכלב משוחרר, והוא לידי, והוא נובח עליי, אז זה אצלי 100% עכשיו. אז יש דרגות. אז אני חושף אותו לסכנה של 1%, ואז אני לאט לאט מדבר איתו על זה, ואז אני אעלה את הדרגת החשיפה שלו לאט לאט, ואז אני מוציא אותו, גם יחשף אותו ל-100% סכנה. כמובן זה עבודה של בעלי מקצוע רק, כן? כי אם אתה תחשוף אותו לסכנה של 100% הוא ייכנס לחרדה, ואתה הכנסת אותו, סיבכת אותו עוד יותר. אז אם בעלי, מי שלא בעל מקצוע, שלא יעשה את זה. אז גם בכעסים זה ככה, שברגע שבן אדם דוחק, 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 זה מנגנון הגנה. אבל בורא עולם ברא את זה, זה בריא. אבל אל תדחק עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ולא לטפל בזה, אז זה יתפוצץ יום אחד. אז צריך להוציא את זה החוצה ולאבד את זה. יש לנו דרכים איך לעשות עיבוד לכל מיני הדחקות, להוציא אותם החוצה ולאבד את זה ולהשתחרר מזה. אבל יש לנו כאן סיפור על בן אדם שקראו לו יצחק, שהוא היה נשוי קרוב ל10 שנים, ובקיצור, מה היה הבעיה שלו? שהוא מלמד, הוא היה מלמד בתלמוד תורה. בבית ספר הוא היה מורה, ומלמד תורה לילדים. בבית, צעקות כל יום. הוא אומר, כולם מחכים שהחורף ייגמר, ואני מחכה, ומחכים לה, כולם מה מחכים? החורף קר, סגורים בבית, בפרט בארצות הברית, סובלים שם מאוד מהחורף, בארצות אירופה, ובקיץ סובלים פחות. אז מחכים שהחורף ייגמר, שיבוא כבר הקיץ. הוא אומר, אני מחכה לחורף ולא לקיץ. למה? כי בקיץ, בבית, כל החלונות פתוחים. כשאני צועק בבית ועושה סקנדל, אז כל השכנים שומעים. בחורף, כשאני עושה בלגן בבית, אז אף אחד לא שומע בחוץ מה אני עושה, כמה אני צועק וכמה אני עצבני. אז כולם, אני כבר מתבייש, לא יודע מה לעשות. אני אומר, אני כבר כל הזמן כועס, כל הזמן צועק, כל הזמן אני עצבני, כל הזמן אני כועס. מה יתברר? זה יכול להיות אחד מהשדרכים, זה לא בטוח שזה ככה. אחד מהדברים שאדם כועס בבית זה, או בחברה, זה שמישהו מדבר איתו ופוגע בו, אז הוא מרגיש שפוגעים לו, אין לו ערך עצמי לבן אדם הזה. מה זה ערך עצמי? אדם שמחשיב את עצמו שאני שווה משהו. אחד מהדברים שאתה צריך להרגיש, זה הטיפול היה אחר כך, שאתה, אם אתה מרגיש שאתה לא שווה כלום, ואז נגיד האישה אומרת, במקרה בזוגיות זה אישה, או גבר אומר לאשתו, ואז האישה אומרת, רגע, רגע, לא, אין לי ערך עצמי. למה אין לי ערך עצמי? כי בבית אצל ההורים שם השפילו והשפילו ואמרו ביקורת וביקורת, ואתה כזה ואתה כזה ואתה לא שווה, אתה לא שווה כלום. וכשהוא הגיע בשכונה גם לא היה שווה, כי הוא לא היה מוצלח לא בכדורגל ולא בכדורסל ולא בשום דבר. כשהגיע לבית ספר לא היה מוצלח בלימודים, גם המורה אמר לו, המורה אמרה לו, אתה לא מוצלח ואת לא מוצלחת וכו'. אדם כזה מפתח דימוי עצמי, ערך עצמי נמוך, ואז כשהאישה אומרת משהו, או כשהגבר אומר משהו לאישה, האדם רואה את זה כאילו, הנה, אומרים לי שאני לא שווה, אני לא שווה כלום, אני מתעצבן. למעשה, העצבים האלה שיוצאים זה סך הכל דברים שקרו מילדות, ואני כרגע רק חושב שהאשתי מאיימת עליי, או שהאישה מרגישה שהגבר מאיים עליה, אז כועסים. אבל למעשה זה דברים מילדות שזה. אז מה אנחנו נעשה? אם אנחנו נבנה לאדם ערך עצמי גבוה, דימוי עצמי גבוה, הבן אדם יעשה לעצמו דימוי עצמי גבוה, ממילא אני שווה. אם מישהו יגיד לי משהו, הוא לא מוריד לי מהערך שלי. ניתן לכם דוגמה. אם מישהו יגיד לשחקן כדורגל, שהוא הכי טוב בעולם, יגיד לו, אתה לא יודע לשחק כדורגל. אתה לא יודע, אני יודע יותר טוב ממך. זה מזיז לו? תגיד. הוא כועס עכשיו? הוא יודע שהוא טוב. למה? כי אתמול סיפרו לי שהוא לוקח 21 מיליון יורו בעונה. ככה סיפרו לי אתמול, פה בישיבה. אחד מריאל.
אז רגע, אז הוא תגיד לו, תגיד לאחד שקיבל פרס נובל לחקר האטמוספירה, לא יודע מה, כן? אלקטרומגנטיקה, קיבל איזה, לא משנה מה זה, קיבל פרס נובל, אמר מישהו יגיד לו, תשמע, אתה לא מבין בתחום הזה, אני מבין יותר טוב ממך. הוא ירגיש מאוים? לא. הוא יחס? לא. למה? יש לו ערך עצמי גבוה. קיבל על זה פרסים, קיבל על זה זה, תעודות, הוא נותן הרצאות לכולם, כולם קמים לכבודו, כולם מכבדים אותו, כולם מעריצים אותו, ירחונים, ספרים, כתבי עת, ז'ורנלים, כולם כותבים עליו, המאמרים שלו מתפרסמים, הוא יודע שהוא הכי טוב מכולם בדבר הזה, מה יש לו לכעוס שמישהו איזה אחד יגיד לו שזה, אם יגיד אחד אבל שבתחום שלו, בגובה שלו, שיגיד לו את זה, ייתכן וכן, ייתכן ולא, אם הוא מעריך את עצמו, הוא לא ייפגע. אם יש לו ערך עצמי, אז מה הדברים שמעלים את הערך עצמי של האדם? אחד מהדברים שמעלים ערך עצמי של בן אדם, אז מה, אם אנחנו לא רוצים לחוס, מה אנחנו צריכים לעשות? דימוי עצמי. ערך עצמי, דימוי עצמי גבוה. מה אני, איך אני בונה דימוי עצמי? קודם כל, אני שווה. איך אני מראה שאני שווה? אני קודם כל לא שלומפר. אם אני מתלבש כמו שלומפר, מה זה אומר? אני כלום. סמרטוט. אני סמרטוט, אני ככה אני מתלבש, כי ככה אני רואה את עצמי. אבל אם אני רואה את עצמי, אני מסדר את עצמי, עדיין קונה את זה, לא אמרתי אחרי לכם, נות מותגים. כן, דברים, תראה מסודר. השולחן שלך שיהיה מסודר, המיטה שלך תהיה מסודרת. אתה תתחיל להעריך את עצמך שאתה שווה. מה עושים? תפקיד שלנו בתור הורים לילדים, לדוגמה. אם אנחנו רואים ילד, יש איזה סרטון אמריקאי, כן? שמראים שם, שהוא אומר שם, סרטון אמריקאי, זה גוי, מסביר שם להורים אמריקאים, אומר להם, שאם האמא רואה שהילד הזה בשום תחום לא מוצלח, הדבר היחיד שהוא מוצלח בו, זה אם תביא לו מברג פיליפס, תביא לו בורג, הוא יודע להבריג אותו. לא בטוח זה משהו מסובך. בורג פה על השולחן, פשוט, יש פה חור, תכניס את הבורג, הילד יודע, מכניס אותו עקום, אבל יודע להכניס בורג. עכשיו, מה צריכים לעשות בבית? הילד הזה יש לו ערך עצמי נמוך, כי הוא לא מוצלח, לא בכיתה, לא, הוא לא יוצא לטיולים, הוא לא מלך הכיתה, הוא לא הספורטאי של הכיתה, הוא לא השחקן של הכיתה, הוא לא בציונים, לא כלום, לא כלום. דבר היחיד, יודע לתקוע בורג. אז מה אומר המרצה שמה? שהאימא שלו, כל יום שלפני שהילד מגיע הביתה, היא תפרק איזה בורג באיזה מקום, ותגיד לו, תשמע, אני יש לי פה בורג, אני צריכה מישהו שיבריג לי בורג פה. ואז יגיד לו, וואי, מה הייתי עושה בלעדיך? אתה אלוף, כל הכבוד לך, תראה, אתה בזכותך. והיא פירקה את הבורג הזה בכוונה כדי שהוא יבריג את זה. מה הוא עושה? אנחנו עכשיו מעלים את הערך עצמי שלו. שים את כל הפרוג'קטורים, זה הדבר היחיד שהוא יודע. זה הדבר היחיד שהוא עושה. שים עליו את כל הפרוג'קטורים, תן עידוד, תן מחמאות. וואו, מה עשית? איך עשית את הבורג הזה? וואי, הייתי עושה בלעדיך. המכונת מזלה הייתה עובדת בלעדיך. אני הייתי מושבתת כל היום. אני כל היום חושבת עליך, בזכותך אני עובדת. וזה. אתה מעלה ערך עצמי. ואז, כשמעלים ערך עצמי של בן אדם, גם אם אחר כך פוגעים בו, מי יכול לפגוע בי? אני שווה, אני יודע מה אני שווה. הוא לא יכול להגיד לי שאני לא שווה, כי זה לא מכניס אותי בכלל, כי אני יודע את האמת, שאני שווה באמת. אז אי אפשר להכניס אותי. כל טוב. אז זה הכל...